ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יזכה את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. השם יזכה את כולנו, שתמיד נמשיך להגדיל תורה ולהדירה, שנזכה לכל הברכות שקיימות בתורה, ולכל מילי דמיטב אמן ואמן. שבעזרת השם מהמקום הזה נצא לאורה ושמחה וששון ועיקר. והמפגש הבא של כולנו יהיה במקומות של עושר, שמחה, ובמקומות שבעזרת השם שמה נעלה חיוך על הפנים. הלוואי וגם היום בשיעור הזה נעשה שיעור שיגרום לכולנו, אולי לא באמצע השיעור, אבל לאורך החיים כולם, לעלות חיוך על הפנים בזכות הנושא שעליו נדבר היום. על מה אני מדבר, עודד אהוב שלי? התורה אומרת שכל המידות בעולם בטלו, עודד, מלבד מידה כנגד מידה. יש משהו שהקדוש ברוך הוא לא חס עליו, לא מוותר עליו, לא נוהג שונה ממנו, וזה מידה כנגד מידה. במידה שאדם מודד, בא, אומרת התורה, תסתכל, שמשון היה גיבור. במה שמשון חטא? במה שמשון טעה? אומרת הגמרא בעיניים שלו. שמשון טעה בעיניים שלו. מה עשו לו? ניקרו את עיניו. במה אבשלום טעה? במה הוא התגאה? בשיער שלו. איך הוא סיים? תלוי עם השיער שלו. כל אדם ואדם בעולם, במקום שהוא טעה, מאותו מקום הענישו אותו. במקום שהוא חטא, באותו מקום הענישו אותו. וגם דברים טובים, במקום שאדם עשה טוב, שם נתנו לו טוב. מי קבר את יוסף? משה רבנו. משה רבנו דאג לקבורתו של יוסף, עצמות יוסף. מי קבר את משה? הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נוהג בעולם שלו מידה כנגד מידה. במה שאתה תעשה, זה מה שיקרה לך. מה שתעשה לאחרים, זה מה שתראה בחזרה. כל העולם הזה הוא כמו מראה. תראה את הסוס. אומרת הגמרא, למה הסוס הוא נחשב מהחיות היפות ביותר? היום תסתכל, כל אחד שמחשיב את עצמו עשיר, או נוהג בעשירות, אז יש לו בחוץ חיה שיש אותה לעשירים. זה סוסה, סוסים. למה? הסוס, אומרת הגמרא, סוס יודע מה שלפעמים בני אדם שכחו לדעת. תדעו לכם, זה לא השיעור שלנו שאני רוצה לדבר עליו, אבל כבר כך עכשיו אני כבר על הדרך שמדבר על הסוס, תדעו לכם. אומרת הגמרא, יש ספר שנקרא ספר חסידים. ואומר שם, בעל הספר חסידים אומר ש... נסתרות דרכי האל, מה המשפט ההמשך שלו? מבני אדם. הקדוש ברוך הוא מסתיר מבני אדם את סודות, הסודות, הסודות של הסודות. למה? הספר חסידים עונה על זה, אומר, מה ההבדל בין בני אדם לחיות? יש הבדל. חיה היא חיה, בן אדם הוא בן אדם, למרות שהיום לדעתי אין כל כך הרבה הבדל, למה אנחנו נהיינו חיות לצערי. אבל אומר ספר חסידים, מה ההבדל? אומר שחיות יודעות עתידות, ובני אדם לא. למה? אומר ספר חסידים, כי אם בני אדם היו יודעים עתידות, היו מגלים ומספרים. והחיות לא. לכן הקדוש ברוך הוא לא מספר לנו. וגם אם הוא מספר את זה לאיזה צדיק, זה בתנאי שהצדיק הזה לא יספר. זאת אומרת, הוא יכול להגיד לך אל תלך, אל תקנה. אבל הוא לא יכול להגיד לך אם תלך, מה יקרה. או שאם תקנה, תיפול. אסור לו. למה? נסתרות דרכי האל, אומרת הגמרא, מפני כולם, מפני בני אדם. אסור לגלות העתיד. יעקב אבינו, רגע לפני שהוא נפטר, כל הבנים נכנסים. יכל לגלות להם את הקץ? ידע את הקץ? ידע את הקץ. יעקב, למה נקרא יעקב? יוד עקב. מתי יבוא עקב? מה זה עקב? עקב זה המקום הכי נמוך שיש ברגל. זה המקום שלא זורם בו, שהוא אין שם, אם היה שם ברית חס ושלום, היה מתפוצץ, היינו מתים. זה מקום כביכול שהוא יבש, אבל הוא עדיין חי. אבל הוא המקום הכי נמוך בעולם, עקב. אומרת הגמרא, יעקב מלשון שיודע את סופם של ישראל. הוא יודע את הסוף של ישראל, יודע מתי יבוא הסוף, מה יקרה בסוף, מתי יבוא הסוף, מה התאריך, השעה, בדיוק, בדיוק. אבל לא אמר, לא סיפר, למה? היה מאבד את כל הקדושה שלו, אומר המדרש, אם יעקב היה מגלה את קץ הגאולה, לא היה יעקב נחשב ישראל. לא היה יעקב יעקב. למה? אסור לגלות. מותר לך להגיד, ככה וככה היו הסימנים, ככה וככה וככה יקרה. אבל מתי זה יקרה? אסור להגיד. אומרת הגמרא, מאיפה גם יודעים את זה? יש ראיה לזה. אתם זוכרים את הצונאמי שהיה בתאילנד?
איך אמרו שם כלי תקשורת? מדהים היה, משהו מדהים, זה היה משהו מדהים. 250 אלף הרוגים היו בצונמי. ואף לא כלב או חתולה אחת. חיה אחת, בהמה אחת, לא נפגעה בכל הצונמי. ראית מה זה? 250 אלף בני אדם טבעו. 250 אלף בני אדם נהרגו. ועוד מיליונים נשארו מחוסרי בית. אבל אף כלב לא טבע במים. למה? כי הכלב, תראו גם ברחוב שלפני שאדם נפטר, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, אומרת הגמרא, חיה מבשרת רעה ומעלימה, כאילו, חס שלום, כן, אנחנו לא נעשה את החיה יותר טובה מבני אדם, שלא יחשבו כן ככה. אבל העניין שהספר חסידי אומר, למה בני אדם לא יודעים עתידות? כי הם יגלו את זה. וכשאתה מגלה את זה, אתה מגלה את העתיד, ואסור לגלות את העתיד. לכן מי שהולך למגלה עתידות, אומרת הגמרא, מביא את הקללה הכי גדולה לתוך ביתו וילדיו. תראו כל החיים, מי שהתעסק בגילוי עתידות, מי שהלך לרב שרואה, מי שהלך לרב שיגיד לו, יראה לו, יפתח לו, פתח לו את ה... גמר לו את הסיפור. למה כל המגלה, יש לי מישהי קרובת משפחה, מי שיודע על מי אני מדבר, שישאיר את זה לעצמו. קרובת משפחה של צד של אבא שלי. היא מגדת עתידות. היא הרסה לאנשים את החיים, הרסה משפחות. זאת, שלא יודע מה להגיד עליה, זאת הבן שלה בסופו של יום. התחתן עם גויה, אין לו המשך יהודי, כל ילדיו גויים, והבת שלה, יש לה שני ילדים, בת ובן, והבת שלה, ככה אומרים, אני לא נכנס ללשון הרב, בגלל שאתם לא יודעים על מי מדובר, הבת שלה בגדה בבעלה, הילדים שלה זרקו אותה ולא רוצים חלק ממנה. תראו מה זה. אחד הילדים שלו לא יהודים. אחד הילדים שלה זרקו אותה. זאת אומרת, מכל מה שאתם רואים, נשארו ההורים האלה בלי ילדים. הזרע נגמר. למה? את גמרת לאנשים את החיים, גם לך יגמרו החיים. את גמרת לאנשים את העתידות, גם לך יגמר העתיד. רבותיי, כל החיים, זה מה שתעשה, יחזור אליך. מה שתראה, זה מה שתראה בחזרה. לכן אומרת הגמרא, סוס, כפר, מה זה סוס? מה הסוס? למה הסוס נחשב הכי יפה שבין היפים ש... הכי יפה. סוס דבר יפה, אבל תמה. למה נחשב יפה? אומרת הגמרא, כי סוס חכם. סוס רואה במים את עצמו, מתחיל לריב עם עצמו. מה הוא מבין? הוא מבין שמה שאני רואה, זה מה שאני מראה. זה הסוס. לכן יקחו את המילה סוס, סמך וב, סמך. אם נהפך את המילה סוס, נכתוב אותה בהפוך, מה יצא לנו? סמך וב, סמך. למה? זה הטבע של הסוס. סוס מבין. מה אני מראה, זה מה אני מקבל. מה אני נותן, זה מה יחזור אליי. כל החיים זה ככה. אתה תדבר לשון הרע על מישהו, ידברו עליך לשון הרע. אתה תוציא שמוע על איזה מישהי, מחר אתה תהיה, אתה תהיה מבסוט, מבסוט, דיברת, פתחת, עברת זמן, אין בעיה. אבל מחר יבוא לך, מה זה מתנה, אתה מה זה תשמח, אתה תעשה בריתה, שאין דבר כזה, אתה תעשה בריתה, תעשה הכל, חגיגה, תשמח בבת שלך, ואתה תהיה בטוח, הנה, מלכלך על האים, מלכלך על האים, מלכלך על האים, וקיבלת בת, ואתה מבסוט על הבת שלך, והיא גודלת, והשתבח שמך לעד, ואז פתאום מגיע גיל 16, והיא קצת מאבדת דרך, וגיל 17, והיא מכירה מישהו לא מישהו, ובגיל ש... ומה שדיברת על מישהי לפני 20 שנה, עכשיו תראה בבת שלך, בתוך הבית שלך. למה אומרת התורה? הקדוש ברוך הוא פועל עם כל בני אדם. מידה כנגד מידה. הוא ממתין השם לכל. ימי שנותינו בהם 70 שנה, עם בגבורות 80 שנה. ודי לך קימה, די לך קימה ברמיזה, שלא תחילתו של האדם, אלא אחריתו של האדם בא ישו, בא תהיה התשלום. אני תמיד אומר את זה ואני אמשיך לצעוק את זה בכל מקום שאני אגיע אליו. אף פעם בקניות, אף פעם בשום מסעדה, אף פעם בשום מקום שאתה יושב, מלצרית תביא לי, מלצרית תביא לי, תוסיף לי, תוסיפי לי, עוד סטייק, עוד 300, עוד, אף פעם לא משלמים באמצע. תביא חשבון, מתי החשבון? בסוף. מקולת, אתה קונה במדף הזה, מוריד למדף הזה, סופר, שם בעגלה, עוד עגלה, עוד עגלה, אתה 4 שעות רק מוריד לעגלה. מתי משלם? בסוף. בסוף כולם ישלמו. במיוחד, על כל מה שעשינו רע יחזור אלינו רע.
עשינו טוב יחזור אלינו טוב. שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו, אומר שלמה המלך. מה שתעשה, יום אחד תמצא את זה בחזרה. למה? העולם הזה הוא עגול. העולם הזה הוא גלגל. העולם הזה הולך במעגל. כל דבר בעולם, כדי שהוא יתגלגל, מגלגלים אותו. כן, מי שיקח את זה לכיוון של לגלגל למשהו אחר, לא, חס שלום. אבל היום אני רואה אנשים באוטו מגלגלים סיגריה. אני מדבר על גלגלים אחרים. בשביל לנסוע באוטו צריך גלגל. בשביל לנסוע לאיזה מקום להתקדם במטוס צריך גלגל. בכל דבר היום צריך גלגל. אנחנו, גם אנחנו באנו מהגלגל. אנחנו גלגולים, אנחנו מתגלגלים. אומרת הגמרא והקדוש ברוך הוא עתיד לגלגל עליך את מה שעשית בתחילה. לכן גלגל, שימו לב איך הוא גלגל. איך הוא נקרא, תראו מה זה גלגל. גל וגל. פעמיים גל. למה? גל ראשון אתה עושה, אומר השם. גל שני אני מחזיר לך. כל החיים זה גלגל. אתה גל ראשון. אני בא לך גל שני. איך הולך הגל הראשון השני? לפי הגל הראשון. מה אתה תראה לי? אני אראה לך. מה אתה צמן לי? אני אסמן לך. אין אחד במראה פה שעושה למראה ארבע, רואה שלוש. כולם רואים ארבע. אומר השם, מה שתראה לי דודוב, זה מה אני אראה לך בחזרה. ואני רוצה להגיד לכם משהו. פעם צדקת אחת, יהודיה, באה למרן החפץ חיים ואמרה לו, רבנו, הילדה שלי עושה לי מרור. הילדה שלי לא מכבדת אותי. והילדה שלי עושה לי עוול גדול. 13 שנה חיכיתי לה. השתבח שמו לעד, קיבלתי אותה. היום ילדה בת 17. 30 שנה אחרי שהתחתנתי. חלמתי ליום שתגיע לגיל הזה. לא עושה לי כבוד, לא מכבדת אותי. כלום, אני מבקשת איזה משהו, אומרת לי, עוד פעם מבקשת. אין לי כבר כוח. אומרת לי, הרב, מה התפילה? הרב, מה להתפלל? מה לעשות, הרב? אמר לה מרן החפץ חיים, רבי ישראל הכהן מרדין, אמר לה, צדקת. אני לא אגיד לך מה לעשות, אני רק אשאל אותך שאלה, תעני לי. שאמא שלך הייתה מבקשת ממך משהו לעשות, מה היית עושה? אמרה לה, הייתי אוסף. אומרת התורה, מרן החפץ חיים אמר לה, אומרת התורה, החיים זה דוגמה אישית. מה שתראה, יראו לך. איך שתתנהג, יתנהגו אליך. מה שתיתן, בחזרה ייתנו לך. אבל הרב, תראה, הוא ככה והוא זה. יש הקדוש ברוך הוא, הוא מחזיר. אבל הרב, תראה, היא ככה דיברה ולך לך. יש הקדוש ברוך הוא, הוא ידבר. אתה תשתוק, הוא יענה. אני אומר לכם, מניסיון חיים שלי, שאנחנו עונים למי שפוגע בנו, אנחנו יכולים לפגוע בחזרה. אבל מהפגיעה שנפגע בחזרה, הוא יקום. תאמינו, תסתמו את הפה. אתם לא יודעים, תסתמו, יש מי שאחד שידבר. זה הקדוש ברוך הוא. ושהוא ידבר ויפתח את הפה. הוא לא ייפגע, הוא ייפול ולא יקום. כי מה אתה יודע לענות? הקדוש ברוך הוא יודע פי אלף יותר טוב ממך. רק אתה מה? שתוק. יש מידה כנגד מידה. שהקדוש ברוך הוא בעולם. תדעו את זה. מי שלא עושה כבוד להורים שלו, לא יקבל כבוד מהילדים שלו אף פעם. מי שמדבר לשון הרע על אחרים ידע את זה. ידברו לשון הרע עליך ועל הילדים שלך כל החיים שלך, תזכור את זה. מה שהכאבת בצעירותך היום, בזקנותך או בימי חלשותך, יפגעו בך או בילדיך. וכשהיית צעיר, היית חזק. אדם עכשיו צעיר חזק, יש לו כוח להילחם, לעשות, לשנות, לדבר, להחזיר. אבל שאתה זקן לך כוח. אומרת הגמרא, מי הוא אדם מסכן? חלוש כוחו וחלושים עיניו וחלושה דעתו? וליבו כבר לא, שם ירחם. איי, אני ראיתי את המדרש הזה לפני שבוע. שאנחנו צעירים, אנחנו יש לנו כוח, מדברים, לא חושבים, לא עושים חשבון. פותחים על, מדברים על, שופכים את, רומסים את, דורכים על. אבל אז מגיע הגיל שאנחנו מבוגרים. כבר לא חזקים, כבר לא מדברים, כבר אין כוחות. זהו, כבר חלשים. אין כבר את האמוציות האלה, אין את זה. ואז פתאום אתה יושב חלש ואתה שומע מהבן שלך, אבא, לכלכו עליי. אבא, דרכו עליי. אבא, ככה עשו לי. ואז אתה רוצה להילחם, אתה לא יכול. מה נשאר לך? להיות זקן, עצוב, רמוס, דרוס. למה? יש ברכה שמברכים כל אדם בוגר, שתיפטר בשיבה טובה. שיהיה לך עד 120 ששון ושמחה. למה? כי זה לא חוכמה, כפרה עליך, אין אם להגיע לגיל 120.
זה חוכמה להגיע למאה ועשרים ושכולם יושבים ממך שקטים, בנחת, מאושרים. אחרת אם לא נתת נחת לאחרים, אתה לא תראה נחת בילדים שלך שתהיה זקן. למה? כי החיים זה גלגל. החיים זה מסתובב. גלגל סובב לו, סובב לו ומסתובב לו. ויום אחד מה שעשית, הסתובב לך בחזרה. מה שנתת ועשית, הסתובב עליך בחזרה. תזכרו את זה. אתה הולך לאיזה מקום מוסר נפש. אתה הולך לאיזה מקום משמח אנשים. יום אחד שאתה תהיה עצוב, יבוא איזה מישהו, השם ישלח לך, הוא ישמח אותך. אתה יום אחד תזכור, אתה עשת כל כך הרבה טוב. אתה עשת כל כך הרבה. אתה פתאום מרגיש כל מה שעשיתי, מה? אומר הקדוש ברוך הוא, תמתין. כל מה שעשית אני רשמתי. עכשיו אני תמתין, אני שולח לך בחזרה. אני שולח לך איזה איש טוב, איזה אישה טובה, איזה חבר טוב, איזה רב טוב, איזה תלמיד טוב, איזה דוטו, לא יודע מה. אני שולח, תמתין. אז אתה טוב, אתה תראה טוב. השם לא שוכח. אף אחד. אני רואה, תסלחו לי שאני אומר את זה, לא בשביל לפגוע פה באף אחד. חס שלום. חס ושלום. אבל אני רואה אנשים שהתעסקו בהרבה רע בחיים, ולא עצרו את הרע שלהם. יש אנשים, משתבח שמו לעד, זכו לחזור בתשובה. עשו שטויות, לכלכו. יושבים איתי, אומרים לי, הרב, אני לכלכתי, אז מה, אין לי תקווה? בטח שיש תקווה, צדיק שלי. תחזור בתשובה. תשנה את המסים. מה זה לחזור בתשובה? זה לא לשים כיפה, זקן ושחור לבן. זה לא לחזור בתשובה, צדיק. לחזור בתשובה זה לחזור בך מהעבירות שלך. שאתה אומר עבירות, מה שורש המילה עבירות? עבר. שאתה אומר שאני חוזר בי מהעבירות שלי, אני חוזר בי, אני מבקש סליחה. מה זה מבקש סליחה? סליחה זה אני חוזר בי, אתה חוזר בך. מה זה לחזור? לשוב. מה זה לחזור? לשוב בחזרה. לכן תשובה מלשון שבות. לשוב. שובו אליי. אומר השם, תשובו אליי, תחזרו בתשובה, תבקשו סליחה ממי שפגעתם, תבקשו סליחה ממני, איך העזתם, ואני אשובה אליכם. אני אשיב לכם. מה, יש פה מדרש מדהים. אולי זה המקום קצת לפלפל במדרש. הרי אדם עשה טעות עודד. הגמרא מבטיחה, לא יפחת ממנה ולא ישונה בה פסיק ודבר. התורה, אין לשנות אותה. אם הקדוש ברוך הוא הבטיח, אין גלות. זה יקרה, נקודה. אז עכשיו יושבת פה גברת, או יושב פה איזה גבר, ויגיד, וואלה, אתה יודע, רבנו, אני לבאתי, אני שכרתי, אני מחרתי, אני אלשנתי, אני לכלכתי, אני לא חיבדתי, אני גנבתי, אני שיקרתי. מה, אתה גומר אותי? אתה עכשיו נותן להבין שאני עד 120 יקבל את המכה שלי? קודם כל כן. כן, תקבל את המכה שלך. השם מבטיח. כמו שאתה רוצה על העבודה בסוף יום קבל שכר, ועל מי שגנב ממך שישבור לו את הידיים, אתה רוצה את הדין הזה. גם אתה שעשית יהיה לך דין. למה לא שופט אדם עצמו, לא שופטים אדם, אלא שופט אדם את עצמו. במה שאתה שופט שעשו לך, זה מה שאתה שופט עצמך. הפוסל, במומו הפוסל. אבל רגע, אחרי שהבנת שיש דין ויש דיין, כי יש דין ויש דיין, אומר הקדוש ברוך הוא, תשובו אליי. אם תשובו אליי, אני אשוב אליכם. מה הכוונה? אם אתם תחזרו בכם, אז אני מה? אני חוזר בי. אם אני אמרתי שאתה תשלם, אתה תשלם. אבל גם בבית משפט אומרים, האם אתה, דודו, בתור עורך דין חיים שלי, איך אומר השופט? איך אומר השופט לנתבע? איך אומר השופט לחשוד? אומר לו, אתה, יש בך חמלה? אתה מצטער? אתה רוצה אולי לבקש סליחה? הוא יודע שאם הוא יבקש סליחה ויצטער, יבואו לקראתו בכמה ימים, שנים, לא יודע באיזה סכום. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא שופט בשר ודם, אני שופט בורא עולם. אם אתה מצטער מעומק דליבה, ואתה יש לך צער גדול, ואתה חוזר בך, שובו אליי. אני מה מבטיחה? ואשוב אליכם. גם אני חוזר בי. אתה התחייבת לשלם, ואני התחייבתי לשלם. אתה עכשיו בא אומר לי, אבא לא רוצה לשלם, רוצה לחזור בי. אני חייב, אומר השם, לחזור בי מלשלם לך. אני ואתה נצא פיתים. מתי? אומרת הגמרא שאדם עושה תשובה. שאדם בא לקדוש ברוך הוא, אבא חטאתי, אביתי, פשעתי, אבא דיברתי רע על מישהו. אבא עשיתי רע, אבא אני מצטער. כל מקום שאני אוכל לשנות את זה ולתקן את זה, אני אתקן את זה, אני אשנה את זה. אני אדבר טוב עליו, אני אבקש ממנו סליחה. אני אלך, אני אעשה טובה לאדם הזה, אני אשבח אותו. אני אעשה אבא, אני אשנה. אומר השם, אתה מוכן? היה אפילו שווה לי שאתה נפלת כדי שככה תקום. כי מכל נפילה של אדם, כי מתוק גדולה, מנפילתו. לכן כתוב שבע יפול צדיק וקם.
אומר רבי יהודה החסיד, אומר, למה כתוב שבע יפול צדיק וקם? כי צדיק לא יכול להגיע לדרגה של צדיק אם הוא לא נופל. עד שהוא קם והוא מגיע לשבע. מה זה שבע? איזה אותיות, איזה מילה זה שבע? סובה. עד שהצדיק מגיע לאיזה סובה, הוא אומר, די, אני יותר ליפול לא יכול. נפלתי 200 פעם ביום. סבעתי מליפול. כשאתה סבע מהנפילות, אתה הופך להיות צדיק. לכן אדם צריך לדעת. קהל קדוש, נס ציונה. כולנו בגדר לומדים. הבית ספר הזה של החיים נגמר רק ביום המיטה. עד שלא מתים, אנחנו עוברים בית ספר גדול בחיים. אבל כחלק מהבית ספר הזה, אנחנו כל יום לומדים משהו חדש. לומדים מבחוץ, לומדים מהבית, לומדים ממי, לומדים ממה, לומדים מההוא, לומדים מההיא. לומדים. גם היום באנו לפה ללמוד. מה ללמוד? שמה שתעשו יחזור אליכם. מה שתעשו יחזור אליכם לילדים שלכם. אם אתה חושב שאתה גבר, שאתה פוגע במישהו, או לוקח ממישהו, או מוכר למישהו משהו, או פוגע במישהו, תזכור, אתה תיפגע. מה אתם חושבים? איך אמר לי מישהו? אני שמח שהסוחרי סמים נתפסו. אני שמח שהם נתפסו משני סיבות. שתי הסיבות שאני מאושר על הסוחרי סמים שנתפסו. אמרתי לו, למה אתה מאושר? אמר לי, אחד, שילדים לא ימותו מהסמים האלה. שתיים, אומר, כי אני מכיר שם כמה מהסוחרים. בדרך כלל אנשים טובים. אומר, ואני אגיד לך, את האמת, אני שמח שנתפסו. כי עדיף שישבו 10 שנים, מאשר שאחרי 70 שנה הקצרים פה, הם ישבו במקום הרבה יותר נמוך, 2,000-3,000 שנה. שיסבלו פה, מאשר שיסבלו אחרי זה. אתה חושב שאתה תעשה רע, לא יקבל, לא תקבל רע? אתה חושב שאתה תפתח את הפה על מישהו, לא יפתחו עליך? אתה חושב שאתה תבזה מישהו, לא יבזו אותך? אתה יודע איך מגלים מי אתה? כשאתה מדבר על החבר שלך. בוא נראה איך אתה מדבר עליו. ככה אני אגלה לך מי אתה. אם יש לך חבר ואתה איתו כל היום, ואתה כמה דקות לא איתו, ואז אתה איתי, ואז אתה אומר לי, זבל. מי אצל זה? סתם. אני יודע שאתה הזבל הכי גדול. אם אתה בא ואומר לי, מן, איך, אני סתם את זה, איך, מה, איך זה איזה מגעילה. דוחה. אבל עכשיו הייתם איתה 3 ימים, הייתם ביחד זוגות, נסעתם, מי, אשתו של פלואיך? להקי. אז איך היית איתה? אין ברירה רבנו, מה אני אגיד לך? אתה יודע מה אני מבין עליך? שאתה מיץ של פסולת. למה? בפיך אתם מגלה ערוותך עליו. אדם בפה שלו מגלה מי הוא. באיך שאתה מדבר על החבר שלך, אני יודע מי אתה. חבר שלי בטוח לא תהיה. כי אם אתה מדבר עליו, מה עוד תגיד עליי? לכן אדם צריך לדעת, נס ציונה, במיוחד בתקופה כזו לא קלה, עם רוע כזה, טירוף כזה שקורה היום בחוץ, בבתים. השם ירחם עלינו, לאיזה תת רמה ותת אנושיות הגענו, לתת מוסר הגענו. כמה צריך כל אחד, למען עצמו, להיזהר, להישמר. להישמר ולהיזהר, כי מחר אתה לא פוגע רק בעצמך. אתה פוגע בסובבים אותך. מפה מה אתה לומד? מוסר גדול. כולנו ערבים זה לזה. אז אם אנחנו ערבים זה לזה, איך אפשר לשבור את הערב שלך? איך אפשר להפיל את הערב שלך? כי אם הוא ייפול, אתה תיפול. עם ישראל, זה עם שנוסע בספינה אחת. אם אחד מפגר יעשה חור בתחתית של הספינה, כל הספינה תשקע. כשאתה עושה חור, אתה לא ממית את עצמך. אתה ממית את כל מי שקשור אליך. כשאתה עושה טעות, כל הסביבה שלך ישלמו בגללך. אתם יודעים מה הטעות הכי גדולות היום בחיים? זה הפה הזה. זה הלשון הזו. זה המעשים הרעים שלנו, שאנחנו לא חושבים פעמיים לפני שעושים. כי לצערי, סוף מעשה במחשבה תחילה. אנחנו נזכרים לחשוב אחרי שנתפסים, אחרי שנאנשים. אבל שעושים, לצערי, לא חושבים. אולי פה, ככה, אחרי הדרשה הזאת פה איתכם, אולי בעזרת השם נצא מכאן משכילים שלא שווה לעשות רע לאף אחד בחיים. כי מי שעושה רע לאחרים, הוא לא עושה רע לאחרים. הוא עושה רע לעצמו.
תזכרו את זה. השם יעיד עליי שמה שאני אומר לכם זו אמת. אני מכיר איזה אבא. התחתן פעם רביעית. יש לו מחלה חולה נשים. אבל לא תגיד חולה נשים, הולך עם נשואות. היום בן 62, 63, 64. הולך עם נשים נשואות. היה אצלי בשיעור לפני 4-3 שנים, יצא מהשיעור שלי בנס ציונה. בנס ציונה דיברתי על בנות של בחורות שהולכות עם גבר נשוי, איזה אבון חמור זה. פה בנס ציונה, בבית כנסת פה. היית בשיעור הזה, נכון? עם רבי ישראל. אתה זוכר את השיעור? אתה זוכר למה לכיסאות נעזה ו... יצא לי מהשיעור, חיכה לי בחוץ, ככה כמו איזה, רצה כאילו להרביץ לי. אמרתי לו, כפרה לך, מה יש לך? אמר לי, אמרתי לו, בוא, כפרה, אתה רוצה לריב? בוא, תנסה. מה יש לך? אמר לי, דע לך מה שאתה מדבר פה וזה, מה אמו, מי, מה אמו, תשמע, באתי, הבאתי. הבן שלי אמר לי, אתה חייב לשמוע, אבא, עשיתם לי מערוף. אמרתי לו, איזה מערוף? אמר לי, תכננתם עליהם? הזמינו פה שיעור, מה אני יודע מי אתה, מה אתה, אני לא יודע מי זה הבן שלך אפילו. אתה הבאת אותי בפינה, עשית לי ככה, מה, אני לא מכיר אתכם, אתם הרבנים. אתם יודעים סובב, אני סיבבת אותי, מה אתה חושב לצאת עליי בשיעור? מה, אני לא יודע שדיברת עליי? אני אומר לו, תקשיב, אני לא יודע מי אתה, מה השם שלך, מי הבן שלך, היחיד שהביא אותי פה זה רבי ישראל הצדיק, ומה אתה רוצה ואני לא... כבר עליך זה שאתה... זה... אני שמח שנפגעת, אבל אתה יודע? אמרתי לו, אבל רגע, ממה נפגעת? אמר לי, מה נפגעת? אמרתי, שווה, מה נשבעת, שווה באלוהים, מה תגיד? לא תישא שם השם לשווא, אז אתה משקר, הוא אומר. יצרתי, תקשיב, אני לא הולך לצאת ממך, מה אתה רוצה, חיים שלי, מה, בוא. אני יכול להישבע לך בדבר אחד, שאני לא נשבע לך בכלום, לא יודע כלום, מה אתה רוצה, חיים שלי? וואלה, כלום. לפני שנה, אני יוצא משיעור ברחובות אצל הקהילה האתיופית. אני רואה מישהו מוכר לי בסוף, אני בלי משקפיים לא רואה. אני ברוב, בסוף השיעור אני יושב, אז מישהו בצד ימין ישב. אתה יודע, כזה, יצא מה, היה בשיעור, היה מרותק. וואלה, שיעור טוב, הוא אומר לי הרב. אמרתי לו, תודה. אמרתי לו, מאיפה אני מכיר אותך? אפשר שנדבר רגע בצד, לא ליד כולם, כן. נחרדתי. אומר, אני נשוי פעם רביעית. התחתנתי פעם ראשונה בגיל 17-18, פעם שנייה בגיל הזה 27, פעם שלישית בגיל 45, ועכשיו לפני 5 שנים, התחתנתי פעם רביעית. אמרתי לו, אוקיי, יפה, השתבח שם מולד, מרוב כוסות שהוא שובר, השתבח שם מולד. חתונת אדמים, השתבח שם מולד. השתבח שם מולד, אני יודע. אמר, רציתי להגיד לבטח שלך, יש לך בית כספת של האירועים במה. השתבח שם מולד, לא, הוא בטח אומר, כל המוסיף, מוסיפים לו, אני יודע. אני יודע, כל המ... לא, אבל מתוק השתבח שם מולד. באמת מתוק, אבל הוא זיזה אותי. אומר לי, נשוי פעם זה, פעם זה, עכשיו בני כמה שנים, פעם רביעית. אמרתי לו, השתבח שם מולד. רק אל תגיד לי שגם תהיה חמישית, תרגיע אותי. אומר לי, וואלה, לא יודע, יש מצב, אבל עזוב, עזוב צחוקים בצד, אני חייב לספר לך משהו. אמרתי לו, מה, דרך אגב, אני אומר את זה בהרבה סוכות אבלים, שבסוכת אבלים, זה סוכת אבלים, זה אזכרה, נכון פה היום? אזכרה. זה השנה. זה 11 חודש. אני אומר את זה הרבה פעמים בסוכת אבלים, באזכרה. אם יש שמחה במקום של אבל, לא מתוך שבאנו לספר בדיחות חס ושלום, אלא מתוך השיעור יוצא שמחה, סימן שהנפטר הייתה בו שמחה. או שהיה משמח אנשים. שתדעו את זה. כי כתוב, ככה כתוב, הזוהר הקדוש אומר. תקשיבו מה אומר הזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש, לא יהיה שמח בין האבלים, בין העצובים, ולא יהיה עצוב בין השמחים. אל תבוא לאירוע, וכולם שמחים, והוא ככה, לא, חיים על הפנים, הברוס.
די, אנשים פה מתחתנים. מה מתחתנים? מסכן, הוא הולך למות. לא, אבל תראה, הוא מאושר, שובר את הכוס. איזה שובר את הכוס, תשברו לו, ישבר לו הלב בקרוב. מסכן, אני מרחם עליו, אני חושב שאני עושה, אני בא לי עושה עליו קריאה. די, אתה מברוז מהחיים, תישאר בבית שלך, יא מדוכה. לך תשמע אבי ביטר עם ליד בנאי בדואט, כפרה עליך. תעזוב אותנו, אתה צריך יוסי עדן עם אבי ביטר צמוד. לך! עכשיו, אתה יודע, חפד, הצרוקים הזה, והוא יושב ככה, מה זה? לא מבין מה הם שמחים, החיים האלה על הפנים. בימה, אני חי בכוח. לך תישן! אל תהיה עצוב בין השמחים, ואל תהיה שמח בין ה... עכשיו אתה בא לסוכת אבלים, אל תספר לה, לאבל. שומע, תרנגולת ויונה הלכו ביחד לישון. מה אתה מספר בדיחות? אתה בא לסוכת אבלים, יש פה אבלות, פה החי ייתן לי בו, פה זה לא הפלה, פה זה... אבל אם מתוך דברי תורה, אם מתוך דברי תורה יוצא שמחה, מתוך הדברי תורה יש שמחה, אומר הזוהר, סימן שהנפטר היה שמח או משמח או שניהם ביחד בחייו. ובדרך כלל מי שמשמח, הוא גם שמח. השתבח שמו, הוא היה כזה? כן? רשב"י לא טועה. טוב, מה מומי? אומר לי הרב, זה למה יצאתי לך מהשיעור לפני 3 שנים? אמרתי לו, למה? דיברת על גבר, על נשים, על בגידות. אמרתי לו, נכון. זה נושא שאני שומע אותו הרבה, וזה כואב לי. ושכואב לי, אני מוציא החוצה, אני יורה. כדי שלא יהיו עוד מקרים כמו שאני שומע. שהשיחות הבאות יהיו לידות, חתונות, לא בגידות. ואז הוא מספר לי משהו שאני קפאתי במקום. זה, אני מאשתי הראשונה, יש לי 3 ילדים. אמרתי לו, ברוך השם. עם אשתי השנייה יש לי 2. עם אשתי השלישית יש לי ילד, ומזאת הרביעית, שתבח שמו לעד, עוד לא זכיתי, לא יודע אם אני אזכה, לא בטוח שיהיה האחרונה. חייך, אבל עם דמעות בעיניים. אמרתי לו, למה אתה ככה? אומר לי, שאתה אמרת בשיעור מידה כנגד מידה, שיחזיר לך, יחזור אליך, צרחת, כבר לא יכולתי. אומר, יש לי 6 ילדים. אף אחד מהם לא נשוי. לא כי הם לא התחתנו. אחת התחתנה והתגרשה כבר פעם שנייה. אחת התחתנה והתגרשה והולכת היום עם אישה. השלישי יצא לי אחד שיש לו חבר. הרביעי לא רוצה להתחתן, לא רוצה ילדים. אחד אצלי מכור לסמים, ואחד אצלי, שלא נדע, ילד שניסה להתאבד 2-3. 6 ילדים, אומר, יש לי. אין לי נחת מאף אחד מהם. אף אחד, אין לי נחת מהם. אפילו הנכדים שיש לי, פרא אדם. ואני בן 63-4. תראה איך נראה מהחיים שלי. אמרתי לו, אבל למה אתה ככה? מה קרה? אמר, דע לך, אני כל החיים שלי לא רק שתי נשוי 4 פעמים. הלכתי עם נשים נשואות כל החיים. הלכתי עם גרושות, עם גויות, עם אלמנות, עם מי שאתה רוצה. הייתי עובד על ילדות, ספר להם סיפורים, עושה את המעשה, שבוע, שבועיים, שלוש, בורח להם, מחליף טלפון. אומר, לא היה יותר מקולב ממני מבחינת נשים. והיום אני רואה את כל המכה הזאת בילדים שלי. אף אחד מהילדים שלי לא מאושר. אף אחד מהילדים שלי לא שמח. לאף אחד אין איזה זוגיות. כי אני פירקתי זוגיות. אני פירקתי משפחות. היום אני יודע שבגלל שפירקתי, המשפחה שלי מפורקת ראשונה. הכי מפורקת. בגלל זה יצאתי. אבל מאז אני לא מפסיק לשמוע אותך. ומאז אני מבין, אני לפעמים כועס עליך, כי אתה אומר דברים קשים, אבל אני אומר, אבל הוא צודק. זה נכון. זה אוסול. אבל קשה. אומר, והיום שאני הולך להתגרש כנראה 4 רביעית. אומר, שתדע לך, שאם הייתי שומע את השיעור שלך לפני 45 שנים, שהייתי בן 17-18, אולי היום הייתי פה בא לשיעורים שלך עם כיפה וזקן ואישה ומשפחה שלמה. אבל חשבתי שהכל מותר. ואם הוא היה בא אליך, נגיד, גם עכשיו אמרתי לו, דרך אגב, גם עכשיו אמרתי לו. אמרתי לו, אתה זוכר את הבחור הזה? אתה זוכר אותו שהם חיכה לי בחוץ? אמרתי לו בחוץ, אמרתי לו, גם בגיל 70, שוב, יום לפני מיטתך, אנחנו, כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן, אנחנו כאן...
תראה, מה שהיה עד היום היה. עכשיו שאתה חוזר בתשובה, אז אתה משאיר לקדוש ברוך הוא פתח לחזור בו ממה שאתה חייב לו. כמו שאמרתי מקודם, אדם שחוזר בתשובה זה אדם שמחסה את המינוס מול הקדוש ברוך הוא. את חייבת לבנק, מתקשרים אליך כל יומיים. מתי יפסיקו להתקשר ולהטריד אותך? שתלכי לשלם את החוב, נכון? אצל הקדוש ברוך הוא אנחנו משלמים חוב, חוזרים בתשובה. לא רבנים, לא בבות, לא מה אתה רואה, לא כלום. עומדת מול הקדוש ברוך הוא, אבא, אני מתחרטת. אבא, אני מתוודה. אבא, אני בוכה. אני מצטערת, היום אחרי השיעור הבנתי, חטאתי, אביתי, פשעתי. אבא, תראה אותי, מהלב, מבקשת סליחה. ומה אבא? אני לא אחזור על זה יותר. תנסה אותי, אני לא חוזרת בי. לא חוזרת בי ולא חוזרת על המעשה שלי. ואם מחר מישהו ידבר לידי רע, אני אלמד אותו לא לדבר רע. או לא לעשות הרע שאני עשיתי. אומר הקדוש ברוך הוא. וידוי, חרטה, קבלה לעתיד. עמדת, התוודת, התחרטת, קיבלת לסוח יותר לא לעשות. אומר הקדוש ברוך הוא, את שלי. את חזרת. עכשיו מהתורה שלי אני לא יכול לחזור בי. אבל אם את חוזרת בך, גם אני חוזר בי. אדם, יש לך צרות, תעצור אותם. איך עוצרים אותם? על ידי פעולה אחת. משנים דרך. אתה רואה שאתה בדרך הזאת לא טוב לך, אתה כל היום בוכה, סובל בדרך. מה אתה צריך לנסוע ולהמשיך לבכות? לא, אני כבר בדרך, עזוב אותי רבנו. מה אתה צריך לעצור? ולא, מה אתה צריך? תשנה כיוון. שנה מסלול, לא תשנה, תיתקע. לא תשנה, תגיע לעוד רע. לא, אני כבר שם רבנו. אתה שם תעשה פרסה. אומרת הגמרא, למה הסוס הוא יפה שבסוסים? יש לי שיעור רק על סוסים, זה לא השיעור שלנו. למה הסוס יפה שבסוסים? כי הסוס יש לו פרסאות, שהוא מבין, שהוא טועה, הוא מסתובב וחוזר בו. למרות שהוא מלא בגאווה, אבל זה לא השיעור שלנו. גם בן אדם כזה. אתה מבין שאתה חטאת, אתה אבית, פשעת, אתה טעית, עצור! מסתובב, תחזור. עכשיו אני מבין עמד פה את כל ההפרעות האלה, כי היה שיעור מדהים משתבח שם הולד. ואיפה שיש מדהים וטוב, חייב שיהיו הפרעות. אם אין הפרעות, שם ירחם. שבא אליי זוג לפני חתונה ואני אומר לו, איך אתם? רבנו, מושלם. אני מתחיל לדאוג. הוא אומר לי, מה זה מושלם רבנו? לא מתווכחים, לא רבים. ואני אומר, אימאלה, יום אחרי החתונה, פצצות לפנים. אבל כשבאים לזוג, אומר לך, מסתדרים, אוהבים, יש חילוקי דעות, יש אי-הבנות, שמע, אבל היא אישה מדהימה, והוא... ויש לפעמים בעיות או מניעות, אני אומר, יופי, יופי, יופי. יצר הרע לא נכנס, אלא במקום שרוצה לעשות רע. איפה הוא רוצה לעשות רע? איפה שטוב. ואם הוא נכנס כבר, הסימן שטוב. אם הוא לא נכנס, סימן שרע. אדם הוא צריך לדעת איזו הופעה של זמר. האוטו שלו לבד במלא אוויר. אין לו דלק באוטו, הוא בא לאוטו פול טנק. מה? אבל אם הוא יבוא לשיעור תורה, אל תלך, יש מקום אחר, אין אוויר בגלגל, צריך את הזה. כל המניעות לבוא לשיעור תורה, למה? יצר הרע, תפקידו לייצר רע. מלשונו, יצר הרע. הוא רוצה לצייר, לייצר רע. איפה הוא רוצה לעשות רע? איפה שכבר רע? מה יש לו להיכנס? איפה שטוב. ויש יותר טוב מהתורה? השתבח שם הולד. נס ציונה. איזה נס שהשיעור הזה השתבח שמו לעד היה כזה. כל החיים זה נס אחד גדול. אני מודה לכם שהזמנתם אותי. אני מודה לכם שקראתם לי להגיע. אני מודה למשפחה שעירכה אותי פה בבית שלהם, ב-11 חודש של האבא, של היקיר משפחה, חבר, אח, ידיד, וכל מה שכל אחד פה הוא היה בשבילכם. נשמתו של שפיק, שפיק בן האימא. תהיה צורה בצרור החיים, בגן עדן עליון, שהילדים תמשיכו לעשות לאבא הזה נחת רוח תמיד, ולעלות נשמתו עד שתגיע למקומות הגבוהים ביותר, לכיסא הכבוד, שתהיה נשמתו צורה בצרור החיים, אמן ואמן, קהל קדוש. שלושה דברים לפני שאני אצא מכאן. דבר ראשון, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לעילוי נשמת, לכל הקדשה, לרפואת, לזיכוי הרבים, בבית, בבית כנסת, בכל מקום שאני אקרא אליו, כל מי שרוצה, רוצה להזמין שיעור תורה, אפשר להזמין במספר שאני אתן לכם כרגע, 052-977-1033 להזמנת שיעור. אני אחזור למי שרוצה לרשום שוב, להזמנת שיעור 052. מה זה כפול? שעה לא מספיק, שעה לא מספיק.
אני עושה שיעור כפול, רק במקום אחר, אמנם. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה, תודה רבה. איך היה השיעור? כן, השתבר. עכשיו אני מבין למה אני ממשיך לעשות דרשות, כי את עוקבת. אם לא היה, אם תפילי את העוקב שלך, אני לא ממשיך, השתבר שם מולד. שם ישמור אותך, דודה, וכל הברכות שבתורה. שם יברך אותך. באמת. אה? איפה הוא? יונתן, זה נכון, אה? וואלה, תקשיב לסבתא כפרה עליך, עם סבתא כזאת הייתי שומע לכל מה שהיא אומרת. כן, באהבה. באהבה, מותק, באהבה. באהבה, באהבה. תבורך כפרה עליך בכל הברכות שבתורה. תהיה תלמיד חכם, זכה רבים גדול. תלך בדרך סבתא. תהיה עוקב קבוע. קהל קדוש. קודם כל, איזה אווירה כיפית במשפחה הזאת. איזה משפחה טובה. וואלה, אני גם רוצה להישאר פה, השם ידי. יש פה גם תה ירוק, אני חולה תה. אני בירכתי? לא. זה הוא שלא בירך. כבודו שכח לברך. קהל קדוש, דבר שני, אני מגיע הרבה לאזור פה, נס ציונה, יבנה, רחובות, גדרה, מזכרת בתיה. מי שרוצה, בלי בתיה להיזכר מתי אני בא. אז המספר שיש לנו להצטרפות לעדכונים, לפלקטים, להרצאות, למוסר יומי. כל יום עולה מוסר יומי. היום עלה מוסר יומי מדהים על שמואל א', ח', שאלקנה אומר לחנה, לא טוב לך אני מעשרה ילדים? מה, אני לא טוב לך מעשרה? רצה להגיד לה, אני לא אומר לך שלא צריך להביא ילדים, צריך להביא ילדים, אבל גם אם אין, זה בסדר, לטובה. כי בסופו של יום אנחנו נגדל אותם, נדאג להם, נעשה הכל למענם. 10 ילדים, בו זמנית נטפח אותם. אבל כשנגיע לגיל זקנה, והם יצטרכו לשמור עלינו, הם עוד יתווכחו, תורמי לשמור על אבא מחר. כי 10 ילדים, אבא יכול לגדל אותם. אבל 10 ילדים לא יכולים לשמור על אבא אחד. שזה נשים זה אמא, שזה גבר זה אבא, יאללה. הלאה אתם, אנשים האלה קומבינטו, תאמין לי. אז מי שרוצה להירשם למוסר הזה ולעדכונים, 050-90-80-989. 90-80-989. 050-90-80-989, לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר. מה צדיקה? השם יברך אותך בכל הברכות שבתורה. ושתהי צדיקה כמו שרה, רבקה, רחל ולאה. ותבואי לשיעורי תורה קבוע. ושתצאי רק לדרשות. תגידי אמן, באמא שלך. איזה צדיקה. צדיקה, את השם יברך אותך, אמן. תגידי אמן. מה? איזה צדיקה. אפרופו ילדים, רגע לפני שנצא, יש פה ספר על האמא והבן, עם האמא בלי עין, על הסיפור עם האמא בלי עין. יש פה ספר שכתבתי על הורים וילדים, סיפור מרגש. חבר'ה, לפני שנצא חשוב לי מאוד, את הספר הזה אני לא מוכר. אני לצערי לא יודע כמה ממכם מכירים את הלך הרוח של מה שקורה במצב הכלכלי והפיננסי אצל אנשים, אבל ילדים בגיל הזה לצערי וקצת גדולים מנה וקטנים מנה, להבדיל למנה, אין להם מה לאכול. אני נתקל בהורים שאין להם איך לשלוח את הילדים לבתי ספר, ואין להם כסף לקנות לילדים בגדים לחורף, אין להם לשלם חשמל ומים, אין להם כסף לשלוח את הילדים פרוסת לחם ושוקולד לבית ספר. והלב נשבר וכואב. מה שאני מבקש מכם, מי שמכיר אותי יודע, מי שמכיר את הלב שלי, את הארגון שלי יודע, אין אצלנו הכל לשם שמיים, ואני עומד פה בגאווה מולכם גם אחרי 120, הכל לשם שמיים. אז מי שרוצה, אני לא מוכר את הספר. מי שיכול לתת לי על הספר הזה שווה הרבה יותר. גם מבחינה ערכית, גם מבחינה של ממון. הוא שווה הרבה יותר. מי שיכול לתת לי על הספר 50 שקלים מינימום או יותר, ייקח את הספר באהבה, ובכסף הזה שהוא תרם, ניתן אותו לילדים, להורים, לאימהות חד-הוריות, לילדים יתומים וילדים נזקקים, שלצערי, להבדיל מאיתנו, יש לנו פה אוכל, אבל להם אין גרגיר של פת לחם בבית. אז מי שרוצה, יבוא בעזרת השם. אז מי שרוצה, 50 שקלים לספר מינימום, באהבה. אז שמה לרבי אברהם.
קהל קדוש ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זקוצרל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.